כל אחד צריך לדעת, אני נכנס לכיפור, איפה המוח שלי צריך להיות מונח? בשום מקום. לך העליתי שוקתי. אתה יודע מה אני רוצה אותך? אני רוצה אותך, השם. לך חשקי ואהבתי. אני רוצה אותך. תן לי, מה אני צריך לעשות? מה הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו? רק דבר אחד. פתחו לי פתח. מגיע כיפור, אדם מקבל עצמו קבלות. כל אחד יש לו איזו קבלה פרטית שלו, שהוא מקבל על עצמו ביום כיפור, הוא רוצה להתחזק. כל אחד יש לו איזה, יש מנוע מיוחד ביום כיפור. התפילות, גם תלוי איפה אתה מתפלל. יש כאלה בתי כנסת, שאתה יושב שם, תגיד תודה שאתה לא מת באמצע התפילה. אמן. ברכו ברוך שמו. זה בית כברות זה, מה יש שם? אני הולך להתפלל במקום שתעוף באוויר. טוב, תרגיש תפילות. שאלו את האנשים שהיו פה בראש שנה, מה היה פה? הקירות עפו פה. פה במקום הזה, רבותיי, הקירות עפו. עפו הקירות. איזה תפילות, איזה אמנים, איזה... וואו, איזה דרשות. אתה רואה את האנשים, כולם מתחזקים, רבותיי, שחרית. 5:30 מתחילה תפילה, רבותיי, 5:30. דרך אגב, מתחילים 5:30, אתה יודע, אנשים באים ב6:15, 5:30 הגעתי לפה, רבותיי, הבית כנסת מלא. טוב, אולי שיחקו אותה ביום הראשון, כי נתתי להם דרשה חזקה אתמול בלילה. למחרת, עוד יותר מלא. כל היום מלא. אנשים מתפללים. אתה רואה את הקירות זזים? שתבר שמולד, איזה קידוש השם היה פה. אתם לא מבינים. אדם רוצה לקבל עצמו קבלה ביום כיפור. בדרך כלל, מה הוא עושה? קבלה גרנדיוזית הוא לוקח על עצמו. אני אקבל על עצמי להיות תנא דבי אליהו. אתה תהיה תנא דבי גרביים שלי. מה אתה בבל את המוח? מה? קח משהו שאתה מסוגל לעמוד בו. זה אחד העצות של היצר הרע. אני מקבל עצמי מהיום, שומר את כל התורה. אין שקר גדול יותר מזה. רבותיי, תפסת מרובה לא תפסת. אתם מהפירוש? שים את הכל על הידיים שלי, שים. מה שים? אתה משוגע? אתה יכול לקחת מה שאתה מסוגל לקחת. אם תיקח יותר, גם מה שיש לך ילך. מה לוקחים? קבלה קטנה. איך אני יודע את זה? אני לומד את זה מהיצר הרע. שימו לב, מה יצר הרע? מאויבי תחכה ממני מצוותיך, אני לומד ממנו את האסטרטגיה. מה הוא מבקש ממך? אח שלי, בקטנה, רק תבוא, שנייה. יצר הרע רוצה פתח, לפתח, חטאת, עובד. שימו לב מה הקדוש ברוך הוא מבקש, פתחו לי! מה? יצרי, יוצרי, יוצרי, יצרי. מה ההבדל ביניהם? וו אחד. אח שלי, אתה אל תשמע לו. פתח פתח קטן לקדוש ברוך הוא כבר יפתח לך כפתחו של עולם. בונו של עולם, אני מקבל על עצמי קבלה קטנה אחת. אני, בעזרת השם, מקבל עליי מהיום שלא מתפלל, מהיום אני מתפלל שחרית. קבלה. וואו. אתה יודע כמה זה גדול בשמיים, אח שלי? יש לך מושג. הקדוש ברוך הוא אומר, תראו מה זה, הבן שלי קיבל על עצמו להתפלל שחרית. הוא אומר, בונו של עולם, מתפלל שחרית, מנחה אינו מתפלל. אתה יודע מה, אני מקבל עצמי מנחה במניין. אתם לא מבינים.